עצרתי את גובר ליטוס, מלך הביצים. וואו! אבל תורי, אתה יכול לספר לי שוב על איך הפכת לבלש? בסדר גמור יתום, תתכונן לשמוע על התפיסה הראשונה שלי. חייב להודות שאני לא זוכר את כל הפרטים מהלילה הזה. הכל כבר מעורפל. זה היה לפני שנים, הייתי עובד פשוט בפיצריה. גם כן פיצריה, זה היה חור תחת בקצה של העיר. יום אחד הגיע מישהו לפיצריה, לא זוכר כבר מי זה היה. בתקופה ההיא כולם היו נראים לי כמו צלליות על הקיר. הוא הזמין פיצה, לא משהו מיוחד, עיגול עם גבינה ורוטב. נתתי לו את הפיצה והמשכתי לעבוד. כמה דקות אחר כך, בזמן שניקיתי את החרא שמישהו השאיר על הדלפק, ראיתי בזווית העין את הדמות ההיא, שוטבת זבוב על הפיצה. מיד הבנתי שהוא רוצה לעקוץ את העסק ולטעון שאנחנו שמנו לו את הזבוב בפיצה. ובכך הוא יקבל פיצוי. לא במשמרת שלי! מאותו הרגע ידעתי שאני רוצה להקדיש את חיי למען הצדק. ככה הפכתי לבלש. הרחובות מדממים, המצב מסוכן, ילדים מפחדים ללכת לגן, עוד אלמנה בוכה, עוד אקדח שניתן, והאויב הכי גדול הוא הזמן. אז תרים את הידיים כי הוא מחזיק אקדח, הוא שתה כבר שעות או שניים ואתה לא מבוטח, אז רק תשתדל בינתיים להיות בצד הטוב של הקנה, כי דבר אחד בטוח, המצב לא משתנה, הוא בלש. וואו, איך אתה יכול לספר לי את הסיפור עליו? תתמיד עיתון, אני לא יכול לראות עם הסוג שלך. עוד פתיחה יצאו מהאופנה? אלמנטרי? אני שואל. שמי נורה. שמעתי שאתה בלש. הרבה אנשים שומעים דברים. בכל מקרה אנחנו סגורים דברים. אתה חייב לעזור לאלמנטרי. אוי, זה נורא. פשוט נורא. אביזיק הוא נעלם. אני את המשטרה? אני יודעת לך, אפשר? כל בעינה מתבונן. לא משחטים במשטרה. מעט מאוד אנשים הגונים בעיר הזאת. אני חייבת את העזרה שלך. אבי לא נעלם סתם כך. תראי גברת, הרבה אנשים נעלמים. אבל אבא שלי לא נעלם סתם כך. אבא שלי נחטף. קמתי היום בבוקר ומצאתי את המכתב הזה על שולחני. גברת, עוד רגע זריחה, אנחנו סגורים. אני לא מאמינה. איך אתה יכול ללכת לישון היום בידיעה שאבא שלי בסכנה? צדק לא ישן. הנה את המכתב. שלום גברת נורה. היום, ביום שישי, 17/5, חטפתי את אביך זיק והחבאתי אותו במקום מסתור רחוק ומבודד. אם את עדיין רוצה שהוא ינשום בפעם הבאה שתיפגשו, אביאי לי מיליונים ומיליונים כסף. זה לא משחק. בבקשה, אלמנטרי. אני צריכה משהו. כל רמז שיעזור לי למצוא את אבא שלי. אבל נורה, הרמז היה מול עינייך כל הזמן. מה? בואי הנה, תראי. זה ברור כשמש. יום שישי. אני לא מבינה. מה זאת אומרת את לא מבינה? אני לא מאמין שאני צריך להסביר את זה. אני מניח שמאחורי כל פרצוף יפה לא בהכרח נמצא מוח. תראי, יש היום מסתכלים על יום שישי כסתם תאריך. אבל אנשים חכמים, כמוני, ידעו שיום שישי הוא אחד מהלהיטים של הלהקה הידועה דג נחש. מה אתה? זה לא הכל. הבאר הזאת עמוקה יותר. שם הלהקה דג נחש הוא לא רק שם חסר משמעות ורנדומלי, אלא גם על המילים נהג חדש. נורה, עלינו למצוא מכונית עם הדבקת נהג חדש. זאת חייבת להיות התשובה. אני לא זוכר שלך יש בלש פרטי בשם. אני לא אוהבת את הנימוסים שלך. גם אני לא. אני מצטער על זה בלילות קרים. מזל שעכשיו חם. אוקיי. חכי לי בחוץ, יש לנו חקירה לעשות. אוקיי, זאת הייתה אהבה ממבט ראשון, אני ונורה. אפשר היה להרגיש את הגיצים באוויר, אבל הגיצים עושים לי אאוץ'. אז יצאתי משם, הייתה לי חקירה לעשות. הקו בין גיהנום לגן עדן דק בעיר הזאת. כל כך הרבה דרכים לחיות, כל כך הרבה דרכים למות.
כנראה שגם אלוהים וגם השטן לא רצו לגעת בעיר הזאת. יש הרבה זוהמה ברחובות, יום אחד יבוא גשם אמיתי שישטוף אותה. אבל עד אז, בעיר שמצחינה מפשע, אני מתאר אוויר. הנה. נהג חדש. זה הרכב של הפושעים. נו, מה? נראה שהרכב נעול, אני לא יודע איך לפרוץ אליו. זה בכל מקרה סתם רכב, בואי נחפש קצת. אבל אני מכיר מישהו שכן. הצדק צריך אותך. מי זה היה? בטח שמעת את השמועות. אחד שפונים אליו שאין לאן לברוח. שהדלתות נעולות והקירות סוגרים עלייך. לא אכפת לו מי את ומה עשית. לא מהערכים ולא מהמצפן המוסרי שלך. הוא לא כמונו. הוא לא הולך לפי החוקים. הוא לא צריך. שהחיים שלכם שפה שיצאה משליטה, הוא מטף הכיבוי. איך קוראים לו? דג. לא שהגעת בשעה כזו, דג. אנחנו צריכים שתפרוץ את הרכב הזה. איך לעזאזל הוא יפרוץ לרכב? אתה מטומטם? מי נתן לך להיות בלש? אני לא מבינה, איך? הוא כל כך מדויק. כמו פס של טוני קרוס. תודה לך דג, אתה שליח אמיתי של הצדק. ביי. סכין, פטיש, כובע גרב. אולי טעיתי? אמרתי לך. חבל. ידעתי, אני תמיד צודק. על מה אתה מדבר? שאלה מטופשת. אין דבר כזה שאלות מטופשות. אז איזה שאלות שואלים אנשים טיפשים? הם נהיים חכמים בדיוק בזמן לשאול שאלות? הנה, את לא רואה? מה? שוב אני צריך להסביר את זה? ההילוך על פארקינג. כמו פארק? צריך ללכת לפארק. לא נראה לי. אין זמן לבזבז, אלא בלש מוביל. אתה חולה, אתה מה זה? איך עשית? אל הפארק! מה זה החרא הזה? זהו כוחו של הצדק, מותק. איך אתה? אין זמן לברבורים, יש לנו חקירה לעשות. אז מה עושים עכשיו, אלמנטרי? עכשיו את שואלת את השאלות הנכונות. צריך לחפש רמזים. אני אחפש פה ואת תחפשי שם. את רוצה לשאול שאלות או למצוא תשובות? כן, זו אישה ברמה. נראה שפתרתי את תיק רצח הבדידות, והיא רוצחת. עכשיו זה הזמן לעשות מהלך. אני צריך לחקור אותה בצורה חשאית. נורה! נו, מצאת קצחות? לא, חיפשנו מספיק. צריך לנוח. בלש טוב צריך לחשוב. קפצן? מה? מה זה? ארוחה חברית. מה תרצו להזמין? וויסקי ניט on the rocks. בביצה. שחור בוץ. על האש. נו, מה? שמש צהובה. גם יפה היום. כמו ציור שקם לתחייה. לא הייתי מגזימה. נראה לי שאת מתארת בי ואת לא אוהבת את זה. מה? מה עם הקפה? אישה כמוך בטח נשואה? לא מאמינה במוסד הנישואים. את לא מאמינה בהרבה דברים. אני אוהבת להיות לבד. זה בטח נורא. מצחיק. תודה. תודה. תעמוד. ארומטי. יום יפה בשביל לשלוח מכתב כופר. מה אמרת? יום יפה בשביל לשלוח מכתב כופר. מה אמרת? יום יפה בשביל...
בבקשה, אתה חייב להאמין לי. אני תמים. אולי יש לי משפחה. אל תנסה אותי קבצן, יש לך הזדמנות אחרונה. אפשר לעשות את זה בדרך הקלה או בדרך הקשה. בבקשה, אתה חייב להאמין לי. אני חף מפשע. עשיתי להזהיר אותך. תביא אותו. מה שיקרה פה עכשיו יכאב לך יותר משזה יכאב לי לאמא שלי. מי קראת? בטח שמעת עליו. אולי לא בשמם, יש שקוראים לו השטן. אחרים מכנים אותו מלאך המוות. ויש שם עדיפים לקרוא לו גיהנום על פני אדמות! הוא קורא לעצמו מוות. לא משנה איך תקרא לו. אתה מבושל. אתה יודע, זו פעם ראשונה שאני פוגש קבצן שיודע לשיר. אבל אני לא יודע לשיר. תדאג, עוד רגע אתה תזמר. מי זה? תדאג. אתה תשלם את המחיר, הזדמנות אחרונה. ספר לי את האמת. אני אגיד לך את האמת. אני לא יודע כלום. זה נגמר, הוא לא יודע כלום. התיק הזה נקרא אבוד. אסור לך לוותר על מנטרי. מה עם הצדק? צדק חלק שמדק. אולי נגמר עידן הצדק. אולי שיותר מדי חרא בעולם ואין מספיק קנייה טואלט. אני מצטער נורא. זה הסוף. אלמנטרי, הביצה שלך. מה אמרת? שכחת את הביצה שהזמנת. זהו זה. מה? הכל ברור. מה ברור? מה לא ברור? לקחת את כדור הבלבול? ביצה. זה כמו ביצה. מי מלך הביצה? לא, כיס. כמו כיס. על מה אתה מדבר? ידעתי. קורדינטות. שם נמצא הראש שלך. סוף סוף! יש! תודה לך אונס, לא היינו יכולים לעשות את זה בלעדיך. קדימה נורא, הצעקות הזה הפך להיות חבל. זה הזמן להביס את הרשע! זה רחוק, מה עכשיו? איך נגיע לשם? אל אופנוע מנטרי. אלא מה? נו באמת. הגענו. אבא שלך אמור להיות פה באזור. אלמנטרי, תראה. אולי מולי. אדוני, אתה בסדר? חייבים לראות... זיק? מה הם עשו לך? ידיים על הראש, דביל. נורא? אבל למה אחרי כל מה שעברנו? אתה לא זוכר, אה? כל כך הרבה שנים עברו מאז אותו יום גורלי. אז אני לא יכולה להאשים אותך. אבל אני ממש רוצה. על מה את מדברת, אישה? תן לי להסביר. לפני שנים רבות הייתי ילדת רחוב ענייה. היי, הנה אני. סתום את הפה, יצור ביבים. כפי שאמרתי, הייתי ילדת רחוב ענייה. והרחובות היו קשים עליי. הייתי עושה הכל בשביל אוכל, בשביל שתייה. הייתי חייבת לשרוד. גם אם זה היה על חשבון האחרים. זו היית את? די כבר שקט! כל היום אני סובלת מהבולשט שלך. אפילו פלשבק טרגי אחד אני לא יכולה לעשות בלי שתפריע לי. אתה... סליחה, צודקת.
בבקשה, תמשיכי. לא. אין לי כבר כוח למונולוג. אבל כן יש לי כוח לרצוח. ובכן נורה, אם אני אכן עומד לנקוש על דלתות גן עדן בקרוב, האם לפחות תוכל להגיד מילים אחרונות? כמובן. כשהייתי קטן... ארוך מדי. יהיה שלום מרמנטרי. זבוב! זה נגמר. לא! גברת נורה, אני לוקח אותך... אלמנטרי, עצור! איך אתה יכול לעשות לי את זה? אחרי כל מה שעברנו ביחד? אתה לא יכול לעצור אותי. אנחנו זוג מושלם. שחרר אותי. ונחיה יחדיו חיים מאושרים של פשע. איך את יכולה להגיד דברים כאלה? לשחרר אותך ילך נגד כל מה שאני מאמין בו. אני לוחם למען הצדק, לא נגדו. קדימה, אלמנטרי. אתה יודע שאתה רוצה את זה. לא משעמם אותך להיות בידי החוק כל הזמן? כמה שזה מעיק, כמה שזה מגביל. שחרר אותי. ונחיה כמו שנועדנו לחיות. לא, אבל... אולי... איזו דילמה, איזה קונפליקט. מוצגות מולי שתי אפשרויות, אך לא משנה איזה מהן אבחר, אצטרך לסבול מההשלכות של השנייה. אתה צודק, דג. מה חשבתי לעצמי? מה הייתי עושה בלעדיך? להתראות. כמו פס של טוני קרוס. לוקח אותך למעצר נורא. את הולכת לבלות את שארית חייך העלובים מאחורי סורג ובריח. אלמנטרי, פתרת את התגמה? כן, יותר. איך עשית את זה? אלמנטרי. הרחובות מדממים, המצב מסוכן, ילדים מפחדים ללכת לגן, עוד אלמנה בוכה, עוד אקדח שניתן, והאויב הכי גדול הוא הזמן. אז תרים את הידיים כי הוא מחזיק אקדח, הוא שתה כבר שעות או שניים ואתה לא מבוטח, אז רק תשתדל בינתיים להיות בצד הטוב של הקנה, כי דבר אחד בטוח, המצב לא משתנה, הוא בלש. אתה חשבת שאתה תצליח להיות עוד פשע שתיתו מתחת לשטיח, אז תתכונן לחיות מאחורי סורג ובריח, כי המצב מפה נראה לא מבטיח. אז תרים את הידיים כי הוא מחזיק אקדח, הוא שתה כבר שעות או שניים ואתה לא מבוטח, אז רק תשתדל בינתיים להיות בצד הטוב של הקנה, כי דבר אחד בטוח, המצב לא משתנה, הוא בלש. וגם אתה עכשיו ששומע את השיר, גם לך אני ממליץ להיות זהיר, כי לכל אחד יש מה להסתיר, ויש אחד שיודע למצוא כל דבר בעיר. אז תרים את הידיים כי הוא מחזיק אקדח, הוא שתה בקבוק או שניים ואתה לא מבוטח, אז רק תשתדל בינתיים להיות בצד הטוב של הקנה, כי דבר אחד בטוח, המצב לא משתנה, הוא בלש. שיט.
I told you things I did before, told you how I used to be, would you go along with someone like me? If you knew my story word for word, וואי, מה עובר עליי? הלו? היי, איך את? גולן, מה נשמע? אני בסדר. יש לך דקה? אני פשוט ממש מאחרת לשיעור. קרה משהו? כן, יש משהו לספר לך. נו, מה יש? נועם נפצע ברגל במילואים. אנחנו יושבים היום כל החבר'ה מהיחידה. רוצה לבוא? בטוח שכדאי שאני אבוא, אני פשוט בקושי ראיתי אותו מאז השחרור. שמי, אני מבין את ההתלבטות שלך, אבל כולם באים, תבואי. טוב, אני ממש חייבת לטוס, אני אחרת לשיעור. נתראה בערב? ביי. שלום. שלום. מה, היא כבר לא רואים אותה? המפות תוך התואר, אה? לדעתי שלי. מאוד נפסה. מה איתכם? סבבה, את יודעת, תפוגה מהמילואים קצת. נו, מה איתך? זה נראה שאני. רק שאלתי, לא צריך לתקוף. קרה משהו כאילו? לא. אז איך אתה? כן, פצועים בזה, אבל יהיה בסדר. מה, איך בתואר? עמוס. מאוד. אבל זה כלום לעומת מה שאתם עוברים. לפני שאת מבינה. מה אני אומר לך, אחי? אתה לא מבין מה היה. מה, נשב מחר לקפה קצת? כן, נראה לי שאני צריכה את זה. מה שהלך אתמול בערב, מה זה תסבך אותי? כן, ראו עלייך. קרה בדיוק. מצד אחד שתינו יודעות שהסתיים בינינו בתחושה מוזרה קצת. אבל לראות אותו ככה פצוע עשה לי משהו, לא יודעת. מה תסבך אותה? זה גרם לי לחשוב שאולי אני צריכה קצת להוריד מהאגו שלי. תיאת להיות שם, לתמוך בו. תיאת, הוא עובר תקופה קשה. יותר קשה מהסרטה שהייתה לכם? תכלס באמת נגמר קצת עקום בינינו. אבל נראה לי שעבר מספיק זמן בשביל שנוכל לדבר, לא? נראה לך שזה הדבר הנכון לשניכם? אז זהו, שהוא לא כל כך שם עליי, והיה די מרוחק. אני חושבת שזה לא כל כך טוב בשבילו שתחזרו לקשר. בואי, את די מנותקת מהלחימה והמילואים. מה זאת אומרת מנותקת? שמי, הוא היה בעזה, נלחם. את לומדת לתואר שלך. יש פער ביניכם, אני לא חושבת שתצליחי להבין אותו עד הסוף. אני באמת לא מאמינה שאת אומרת את זה. יודעת שקשה לשמוע את זה, אבל אני אומרת את זה לטובתך. טוב, שני, נראה לי שאני אלך. שאלה שלך. הלו? מה קורה? התקשרת? סתם, נכנס לי בטעות. איך אתה מרגיש? נראה לי יותר טוב. אני יודעת שזה אולי נשמע קצת מוזר, אבל רוצה ללכת לפיצה היום? אתה יודע, פה בימים הטובים? לא יודע. אפשר אפילו עוד שעה אם אתה יכול. את יודעת מה, סגור. טוב, אז נפגש ב6 כזה? יאללה, נתראה. ביי.
איתך? קרה משהו שרצית שניפגש? לא משהו מיוחד. סתם רציתי שנשלים פערים. לא ראינו לך את השנייה מלא זמן. זהו כאילו? אני בסדר. איך את? שנייה רגע. עזוב, נו, אני אלך. איפה היינו אז? אני סבבה בסך הכל. אני בדיוק בתקופת מבחנים, יש לי מלא עומס, וגם, אתה יודע, כל קשה בתואר. כאילו, כן. אבל לא כמו מה שאתם אומרים. דרך אגב, רציתי לשאול אותך, איך הרגל? כאילו, איך זה קרה בכלל? כמה זמן היית במילואים? בוא נעבור נושא, טוב? אגב, איך היה לך בטיול הגדול? אני מת לחזור פעם למזרח. האמת הייתי בדרום אמריקה. היה חוויה. האמת, באמת שכחתי להביא שנייה תבלין פיצה. בסדר, דקה אני בא, טוב? עזוב, אני אלך. לא, הכל טוב, שומעת, אני לא צריך את העזרה, הכל טוב. אני לא מבינה מה הבעיה, בסך הכל ניסיתי לעזור. לא צריך את העזרה, הכל בסדר. דקה. טוב, יאללה, נראה לי נערוץ כבר ונזוז. אתה בטוח? כן, די, התעייפתי. ביי נועם, נתראה. כן, בהזדמנות. מה אני אומר לך, אחי? אתה לא מבין מה מאי עשתה לי. מה מאי עשתה? חושבת, אחי, שאני איזה נכה או משהו בגלל הפציעה. אפילו לא נתנה לי לקום אתמול לבד. זה מוגזם? לא יודע מה היא רוצה ממני, אחי. רוצה להיפגש, אחרי שנתיים לא דיברנו. לא מבין, אתה תתעצבן עליה על זה שאני קורא אותך פה? יאללה, סתם. שמע, לא נראה לי שאתה צריך להתעצבן ככה, היא סך הכל באה לטובתך, אתה יודע. כאילו, דואגת לך. אחי, מה היא צריכה לדאוג לי? שתדאג לתואר שלה, ככה היא מתלוננת שכל הזמן קשה לה. שמע, אתה צודק, אבל לא יודע. אני לא חושב שאתה צריך לתת לו עוד הזדמנות. לא, אחי, מה? פעם הבאה שאני רואה את האמת, אני מתפוצץ עליה. נו, מה? כמו שפוצצתי לך עכשיו בפיפה, יאללה, שטוב. כן, עומר. אומר לך, נשאר בערך איזה 2 טיפולים, הפיזיותרפיסט באמת אמר שזה עוד מתקדם די סבבה, אני... מה את עושה פה? אני... בוא נשב ואני אספר לך. מתי נפצעת? כאילו... באמת שאם הייתי יודע דבר כזה, אני לא הייתי כועס עליך ככה. לא, אתה לא מבין. הפציעה שלי זה לא כמו הפציעה שלך, אין לי זכות בכלל לדבר על זה, באמת. אני פשוט ניסיתי לגרום לך להרגיש יותר טוב, אבל לא כל כך נתת. אני בשוק שאת מספרת לי רק עכשיו, אני חייבתי שכל זה נטו כי לא רצית להתגייס, באמת. מה קרה כאילו? איך נפצעת? בטיול הגדול. תאונת אופנוע. אני בסדר עכשיו, אבל היה קשה להשתקם. הכי גרוע שלא נתנו לי לעשות מילואים, אני באמת רציתי, באמת נלחמתי על זה. אני חייבתי שזה נטו בגלל התואר, את מבינה? זה חרפן אותי, חייבתי שאת כל כך השתנית, וזה פשוט לא מה שהכרתי, את מבינה אותי? באמת שהכל בסדר. לא אשמתך. בטוח. Stand by me. So darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea, I won't cry, no I won't shed a tear.
על זה שאני כבר לא עצמי, על הריח השרוף והבית ההפוך. תנקום על אלוני וליורי, על תאל ועל נויה ועל מלי ועל אבא וענבר. תנקום על אילן שעדיין לא כאן יותר מדי זמן, הרגשות שכבר הדחקתי, השייכות שכבר הלכה לי. תנקום על הפחדים, על המחבלים שהיו בפנים, איך הם עדיין חיים. אני לא מבין, לפחות החזרת לי את נועם ועמית, את שירי ואת נוגיה, איך הם עדיין שם. אני לא מבין. פעם היה לנו הכל, פעם היה לנו הכל, פעם היה לנו הכל, פעם היה לנו הכל, פעם היה לנו הכל. פעם היה לנו הכל, אז אני משתדל לזכור את הימים, תמיד בחברת אחים שלי, אם זה בבית או במרכזון, לא משנה גם אם זה במקום הכי נמוך בעולם כולו. פעם היה לנו הכל, היום כבר לא, אז אני מבין שזה בסדר לפעמים שאני בורח, מכבה את הראש איזה כמה פעמים ביום. חצי מהארון שלי תרומות של בגדים, מכל האולפן בבית שום דבר הוא לא שלי, אז זה עדיין לא מרגיש לי כמו עצמי, עדיין בורח בין המרכז והדרום, עדיין אני משתיק את הרעשים כל היום. פעם היה לנו הכל ואני ממלא את הלוטו בגדול, כל יום כשאני קם בוחר שלא לחזור לישון, אבל לפחות אתה איתי, תמיד איתך. פתאום ואין למי לפנות כשאני מסתבך, אני לא יכול לנשום, מקווה שאתה לא רואה איך אני חי היום, לא רוצה לשמוע עוד צבע אדום. לא יודע אם אתה יודע שגרתי שם לבד בתקופה הזאת, כמה שאני הייתי אז לבד. מקווה שאתה מבין ושאתה מחייך, חושב על מה היית אומר אם היית רואה איך שמאז לא השתנה המון, עדיין במרפסת רוב היום לבד או עם חבר, זה לא משנה, ככה או ככה זה עם סיגר בתוך הפה, מרגיש שלא עוזר לי כמה שאני מנסה. כל היום ריבים בבית וגם לאמא נשבר הזין, אני מבטיח שכמה שאני מנסה עדיין אני לא כאן, הראש שלי עוד שם, עוד אני לא מצליח להשתחרר מכל מה שראיתי, כל האנשים שם על הכביש וכמה זמן עבר וכמה מקומות עברנו, כמה בתים, כן, כמה חברים שהתחלפו. אני לא מוצא את עצמי, אני לא מוצא חן בעצמי, עדיין לא מוצא את המקום, עדיין לא מוצא את הבית, עדיין לא מוצא את הדרך, עדיין לא רואה איך אני יוצא מכל החרא שנפלנו אליו. אני מרגיש שלא יכול עוד להכחיש, וזה מפחיד שאולי צריך להתרחק מכולם. הכל יהיה בסדר, אני בטוח שהכל יהיה בסדר.
לוי? כן? אני משתתף בצערך. תודה. יש לך דקה? אני רוצה להביא לך משהו. לפני כמה שבועות היינו כל הצוות וצילמנו את התמונה הזאת ורציתי שהיא תהיה אצלך, שיהיה לך עוד זיכרון מאבא שלך. תודה. רגע, אפשר לשאול אותך משהו? ברור. אתה יודע מה קרה לאבא שלי? אני מאוד מצטער. אבא שלך היה גיבור עד רגעיו האחרונים. אני מודה לו על הכל, וכולנו נמצא אותו לנצח. אני צריך ללכת לוי. אני מצטער. בוקר טוב. היי, מה? ישנת טוב? ישנתי בסדר. תגידי רגע, קיבלתי את התמונה הזאת אתמול למישהו שהיה מאוד בצוות. מכירה אולי מישהו מפה? זה שגב, הוא רואה חבר שלי ושל אבא. למה, מה אתה צריך? אני רוצה לדעת מה קרה לאבא. תקשיב. אמא, זה חשוב לי. אני מעבירה לך את המספר שלו. תודה. בוא לוי, תרגיש בבית. איך אתה? מה שלום אמא? היא בסדר. איך אתה מתמודד? אני בסדר. תגיד רגע, באתי כאן כדי לשאול אותך משהו. בטח, הכל. אתה יודע מה קרה לאבא שלי? אני יכול לספר לך סיפור? משהו שקרה לי ולאבא שלך כשהיינו בצבא, בעזה? זה קשור למה שקרה לאבא שלי? בשבוע השלישי שלנו שם, אני זוכר שכולנו חטפנו שם איזו מחלה, ואני חטפתי אותה הכי קשה מכולם. ימים שלמים שהייתי יושב בתוך איזה בית הרוס, שהבטן שלי מתפוצצת מכאבים ומבחילה. אבא שלך שיהיה בריא, היה בא ומכריח אותי לאכול. גם שלא רציתי לאכול, רק כדי שנצליח להחלים. בלעדיו לא היינו שורדים שמה. אני זוכר שלפעמים הוא היה בא ומתיישב לידי ומספר לי סיפורים עליכם, עליך, על המשפחה שלכם ועלינו כשהיינו צעירים, כשהיינו עובדים. איך שהיינו עובדים כשיפוצניקים ואני הייתי מנער לו את הסולם עד שקומתה היה נופל. הוא היה רודף אחריי כל פעם. אני מבין, תודה על התה. רגע. יש לי עוד שאלה.
היי, יניב. היי, לוי, מה שלומך? מה הולך? בסדר, תגיד שנייה. אתה יכול לעזור לי עם זה רגע? תודה. מה, קיבלתי עכשיו הודעה מהמילואים, אני חייב לחזור, ממש חוץ בזמנים. זה בסדר, אני רק... אדם, אתה יכול להביא לי את הג'קט שלי? סליחה, רצית משהו? רציתי לשאול אם אתה יודע מה קרה לאבא שלי. לוי, אני משתתף בצערך, באמת. אבא שלך היה איש גיבור. במקומך לא הייתי מטפל יותר מדי מה היה, איך היה, זה לא כזה משנה. יאללה, יניב, צריך לזוז. נדבר כשאני אחזור? שיר? כן. אני לוי, בן של עודד. דיברתי איתו מקודם. כן, לוי, איך אתה? אפשר לשבת? ברור. איך אתה? שמעתי מה קרה. אני בסדר. אתה יודע אולי מה קרה לאבא שלי? ברגעים האחרונים? אתה יודע שאני ועודד ועוד כמה חברים הלכו לבר מקומן בתל אביב, ככה בערב. היינו שם, ופתאום קראתי בחורה יפה. באתי וניגשתי אליה. והכי מצחיק שעמד לידה מישהו ענק. מסתבר שזה היה בן זוג שלה. עכשיו, מזל שעודד היה שם כאילו, כי... אלא כן הייתי מת כבר. אתה יכול עכשיו להגיד לי אחד השני. אתה יודע מה הזכרתי? בפעם ההיא שאני ועודד... כבר לא מעניין אותי סיפורים על אבא שלי וכל מיני דברים שמנסים לדחוף לי עליו. אני רוצה לדעת דבר אחד. איך הוא מת? מה עשית? טל! עודד! איך הוא מת? אני מצטער, אתה יכול לשאול את טל. לוי, הכל בסדר? כן, פשוט עייף. אני הולך לישון. לוי? אופיר אמר לי שחיפשת אותי. אני יכול לספר לך מה קרה לאבא שלך? מאז תחילת מלחמת חרבות ברזל, אנו עדים לתופעה שקטה אך עוצמתית ברחובות. אנשים, קרובי משפחה, חברים וגם פעילים חברתיים התחילו להנציח את יקיריהם. מדובר באקט הנצחה אישי, לא ממסדי, לא דרך טקסים ממלכתיים או אנדרטאות גדולות, אלא דרך מדבקות. מדבקות קטנות, פשוטות, ועליהן שם. שם של נופל, שם של חטוף, של נרצחת,
לפעמים גם תאריך, אולי תמונה, לעתים משפט שחיו דרכו או בקשה שהשאירו לאהובם בצוואתם. מדבקות שמודבקות על שלטי רחוב, על תחנות אוטובוס, על עמודי חשמל, ולפתע המקום המוכר מקבל משמעות אחרת לגמרי. מדובר באקט זיכרון אישי, עמוק, לא רשמי. הוא לא מגיע מהמדינה, אלא מלמטה, מהלב, מהכאב, מהגעגוע. מהרצון של מישהו להגיד, אני לא מוכן שתעבור פה מבלי לדעת מי לא נמצא פה יותר. זו תזכורת שקטה, יומיומית, שבין רגע קוטעת הליכה שגרתית ברחוב ומחברת אותך למשהו גדול ממך. בחרתי לעסוק בנושא הזה בפרויקט הגמר שלי בקולנוע, כי הוא משלב 3 דברים שקרובים אליי. צילום, חברה והנצחה. בנוסף, לא רק כי זה חזותי ומסקרן, אלא כי זה נוגע בדיוק בנקודה. איך אנחנו זוכרים? איך אנחנו כחברה בוחרים מה מותר ומה אסור בזיכרון? אני מנסה ללכוד לא רק את המדבקות עצמן, אלא את הסיפור שהן מספרות. מי שם אותן שם? מה הוא או היא הרגישו כשבחרו את המילים, את המיקום, את הפינה הקטנה הזאת על הקיר? לפעמים עוברי אורח נעצרים לרגע, קוראים את השם, חושבים, אולי מצלמים. זו מחווה קטנה, אבל יש בה המון. אנשים מתייחסים בכבוד למישהו שמעולם לא פגשו, רק כי הוא עכשיו שם, מולם, מול העיניים. בשקט הזה יש משהו כמעט מקודש. לצד הכאב ולצד הכוונה הטהורה, יש גם מחלוקת, כי לא כולם רואים בזה הנצחה. יש מי שיראו בזה השחתת רכוש ציבורי. זה שלט רחוב, זה רכוש עירוני, אי אפשר סתם להדביק עליו מדבקות, הם יאמרו. ולפעמים באמת המדבקות מוסרות, נקראות, או מכוסות מחדש בצבע. מצד שני, יש מי שרואים בזה מעשה קידוש. מעשה שמציב את הנרצח או את הנופל בלב המרחב הציבורי, ממש כמו גיבור לאומי. בלי לחכות לאישור, בלי צורך בוועדה שתאשר האם ראוי להנציח. מישהו אהב אותו, מתגעגע אליו, רואה בו דמות שצריך לזכור, זה מספיק. המוות האפל משתנה למדבקה צבעונית עם משפטי תקווה. אבל התופעה הזו גם מעלה שאלות. מי מחליט איך נזכור? האם יש חוקי הנצחה? האם רק המדינה רשאית להחליט מי ייזכר ואיך? ומה קורה כשיותר ויותר קירות מתמלאים במדבקות? האם זו השחתת רכוש או ביטוי אנושי עמוק? ואם נמשיך כך, האם אנחנו מתקרבים למצב שבו כל רחוב יהפוך למצבת זיכרון? זוהי הסוגיה החברתית שמרתקת אותי. מי קובע מהי הנצחה ראויה? האם הזיכרון שייך רק למוסדות, או גם לאדם הפשוט, לזה שעובר ברחוב? האם ההנצחה הזאת באמת גורעת, או שהיא מוסיפה, מקרבת, מנכיחה? בפרויקט שלי, אני מבקשת להתבונן על הדינמיקה הזו, בין האישי לציבורי, בין הכאב הפרטי לזיכרון הקולקטיבי. בעיניי, זו בדיוק נקודת המתח שהופכת את התופעה הזו לכל כך משמעותית. המדבקות מציבות מראה מול חברה. איך אנחנו מתמודדים עם אובדן קולקטיבי? איך אנחנו בוחרים לכבד את אלה שלא הכרנו, רק בגלל שמישהו אחר אהב אותם כל כך? האם זיכרון פרטי צריך לעבור סינון ממלכתי, או שדווקא בזכות אישיותו הוא נוגע בכולנו? בסופו של דבר, המדבקה, על כל הפשטות שלה, מצליחה לעורר שיח. היא גורמת לנו לעצור, לחשוב, להרגיש, אולי אפילו לדמיין את החיים שהיו ואת החלל שנשאר. עבור המשפחות זו דרך להשאיר חותם. עבורנו כצופים זו תזכורת שהזיכרון לא שייך רק לטקסים. הוא חי, הוא משתנה, הוא נמצא איתנו, ממש כאן על הקיר, ליד הכניסה לבית. אז השאלה האם מדבקות ההנצחה הן השחתת רכוש או דווקא דרך ציבורית לזכור, אין תשובה חד משמעית. מצד אחד, יש הרואים בכך פגיעה במרחב הציבורי ובחוק, ומצד שני, יש מי שחשים שמדובר במחווה אישית וכואבת שמבקשת להשאיר זכר למי שאינם עוד. כך או כך, דבר אחד ברור, עלינו לזכור את הנופלים, אלה שמסרו את חייהם עבור כולנו, ולהוקיר את זכרם, בכל דרך שנבחר.
בוקר. לרגל יום האישה. סתומות. ראיתם את התמונות של רוני? וואלה, מה, הוא כבר העלה את זה? ברור, הוא כבר העלה את זה אתמול בלילה. איזה מפגרת רוני הזאת. בנות. מה קרה בנות? הלו. ראית מה הצלחתי להוציא ממנה? מטורף שלך. מודה, לא האמנתי בך. וואלה אחי, ריספקט. תודה, תודה. הנה, קלטו. מה רוני, זה סיליקון? אני לא סבתי בגללך מספיק. מה את רוצה ממני? זה רואה ישן. בוקר. לרגל יום האישה. יום האישה היה אתמול, וקונדום אחד מספיק לי, אבל תודה, מאמי. על מה את מדברת? טוב, עזבי, ראיתם את התמונות של רוני? ברור, הוא העלה את זה כבר אתמול בלילה. איזה מפגרת רוני הזאת. די, זה לא מצחיק אחרי אתמול. מה? מה זאת אומרת? מה היה אתמול? להיות בהכחשה לא אוהב איתכן לשום מקום. ראית מה אני מסוגל להוציא ממנה? מטורף שלך. מודה, לא האמנתי בך. וואלה אחי, ריספקט. תודה. הנה, קלטו. מה רוני, זה סיליקון? לא סבתי בגללך מספיק. איך תסתיימי?
היי בנות. לרגל יום האישה. מצחיק. מה יש לך? זה באמת מצחיק. אמא במחזור. עזבו, ראיתם את התמונות של רוני? ברור, הוא העלה את זה אתמול. איזה מפגרת רוני הזאת. מה יש לכם? זה נראה לכם נורמלי לצחוק על מישהי ככה? אמא, מה יש לך? את באמת במחזור? יולי, אם חבר שלך מעלה תמונת עירום שלך לאינטרנט, מה היית עושה? אומרת לו כל הכבוד? זה לא מצחיק. חיים של אנשים נהרסים בגלל דברים כאלה. וואי, מה זה מגזימה? הלוואי הייתי מגזימה. ראיתם מה הצלחתי להוציא ממנה? מטורף שלך. מודה, לא האמנתי בך. וואלה אחי, ריספקט. תודה, תודה. הנה, קלטו. מה רוני, זה סיליקון? רוני. מה את רוצה? לא סבלתי בגללך מספיק. שנים שאת מתעללת בי והורסת לי את החיים. למה? כי אני הסכמתי לקחת אחריות על האלכוהול, להציל את התחת שלך? ככה את מחזירה לי? אנחנו מפגעים חברות. רוני. את הולכת להתאבד היום? היי, שלום. היי. היי. אני מהשכבה של רוני. נעים מאוד, תביא עוד חברים של רוני. רוני? היא לא נמצאת, נזכרתי, לא נמצאת כאן. את יודעת איפה היא? קבעתם משהו? כי זה לא ממש מנומס להיעלם עם קובעים. לא קבענו, אני רק צריכה לדבר איתה על משהו. יודעת מה? כן, אני נזכרת. בבוקר היא אמרה לי שהם הולכים לעשות אותי מאחורי בית ספר. אולי היא שם. אוקיי, תודה. ושאת רואה אותה, רק תגידי לה שתיצור איתי קשר, כי היא לא זמינה לי איזה כמה שעות. להתראות, תודה. רוני? מה יש לך? עזבי, ראית תמונות של רוני? אפשר פשוט לנסוע? אוקיי. תקדמו בלעדיי, אני תכף באה. רוני. בואי, אני צריכה אותך שנייה. מה? נלך משם, הרצפת דביקה, מישהו שפך קולה בכניסה. אני לא הולכת לך לשום מקום, תעזבי אותי. רוני, בבקשה, אל תלכי משם. רוני! רוני. מה את רוצה? אני מצטערת. על מה את מצטערת? כל השנים האחרונות או רק על עכשיו? בגללך קוראים לי מלשנית ובריינים אליי. זוכרת למה בכלל? בטח שאני זוכרת. תגידי את זה, תודי. כשהיינו בטיול השנתי בכיתה ט', תכננו לעשות מסיבה עם אלכוהול שגנבנו, ואיך שהמורים גילו ותחקרו אותי. תמשיכי. וכשכולם שאלו איך הם יודעים, את הסכמת לקחת אחריות ולהגיד שאת לשם. אמא, תפסיקי. את התחננת שאני אגיד שאני סיפרתי על המסיבה. מי יודע למה, אנחנו היינו חברות הכי טובות. את ידעת על אמא שלי, את ידעת שהיא שותה ושהיא סוף סוף מחלימה. אני מצטערת. כבר זאת התחלת לרמוס אותי ולצחוק עליי בשביל לדעת את המעמד החברתי שלך. למה סיפרת לכולם? למה לא ניסית לעצור את זה? אני לא יכולתי לעצור את זה. ואני מבטיחה שמעכשיו אני מפסיקה. שקרנית, אני בחיים לא אסלח לך.
רוני. רוני, תעצרי. מה את עושה פה? אני יכולה לעזור לך. אל תעשי את זה. את לא מבינה, את לא יכולה לתקן את זה. אמא, אני הולכת. שם אותה? כן, ליה. יופי. אני אוהבת אותך, אמא. גם אני אוהבת אותך. אבא? אני יוצאת לבית ספר. שיהיה לך יום טוב יפה שלי. גם לך, אבא. עזבו את הקונדום. איפה ראילה את התמונה? מה, איך ידעת על הקונדום? שאלתי שאלה. לא סיפרנו לך על התמונה עדיין, איך תדעת? טוב, ליה, איפה ראילה את התמונה? יש לו חשבון גם פיקטיבי, הוא מעלה שם שטויות. תגידו לו להוריד את זה, עכשיו, לפני שאנחנו מגיעות. מה, למה? זה עבר כל גבול. יש לי חברה שהשפילו אותה ככה ובסוף היא מתה. את צוחקת עליי? אנחנו כבר חודשים מנסים לגרום לה לסמוך על רועי ועכשיו את רוצה למחוק הכל? אני לא צוחקת. אם היו מעלים תמונת עירום של מישהי מאיתנו לאינטרנט? אמא, די להיות כבדה, מגיע לרוני שיהנו ממנה, לפחות טיפה. איך את מזהה להגיד דבר כזה על אישה אחרת? היא לא אישה, היא רוני המלשינה. בנות, רוני מתאבדת היום בערב. מה, אמא? תקרבו בלעדיי. מה יש לך? ניסיתי כבר שלא תראי את זה, אבל אין לך שום סיבה להקשיב לי. אז לפני שאת נכנסת, שתדעי שאני באמת מצטערת. רוני. מה את עושה פה? אני רק רוצה לדבר. תעזבי אותי. דאגתי שהורידו את התמונה. אני יודעת שזה לא מתקן שום דבר. זה לא יכול לתקן, שום דבר שתעשי לא יכול לתקן. בטח שאפשר לתקן. תמיד אפשר. אני לא יודעת מה את רוצה ממני פתאום, אבל מה שזה לא יהיה, אני לא רוצה שום חלק מזה. רוני, אני יודעת כמה פגעתי בך, ואני באמת מצטערת. אני מבטיחה שלא רציתי שזה יגיע לזה. זה לא מעניין מה שרצית. אני לא מסוגלת יותר. אני מעביר את המצלמה של הי"בים לי"א-ים. אנחנו סומכים עליכם. אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים,
מנסה למצוא תשובות לשאלה. על הדרך גם חולץ את הנעליים, חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה. כן, אני יושב שם חושב קצת עלייך להכאיב מעט ללב. את המשפט הבא את בטח מכירה, יום יומיים אני בא בחזרה. נגמר, נגמר, נגמר. ובדרך כשיצאנו אל הבית, אז עצרנו בפלאפל בפינה, ואנשים שם הסתכלו מחאו כפיים. הגיבורים שלנו אמרו באהבה, ואני עומד שם מסתתר. קצת גדול עליי להיות זה ששומר, ובין ביס לביס עולה בי מחשבה, לעזאזל כמה גיבורים יש במדינה. נגמר, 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 נגמר. ומאז אפשר למנות כמעט שנתיים, והיום אני עסוק בהשלמה. בעוד רגע כבר אשמע את הכפיים, ואז אצעק בכל כוחי מהבמה. ואם שומעים, אם מקשיבים, עוד אפשר למצוא כאב בין המילים, ומבטיח לא אכתוב על זה יותר, רק בפעם הבאה ששווה. נגמר, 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 נגמר. יש מדינה אחת על יד ירושלים, שם עדיין משתוללת מלחמה, כי אנשים שם מאבדים את העיניים, לא מחכים לגיבורים באף פינה. נגמר, נגמר, נגמר.